חשבת מה תעשי כשתצאי משם על היום שאחרי? שאלה נהדרת. פשוט נהדרת. אני לא חשבתי על עתיד יותר רחוק. לא זוכרת מחשבות כאלה בכלל. כל המחשבות היו מרוכזות על הרגע עצמו. היה לי הזמן, המון זמן לחשוב. המון זמן. ואמרתי לכל השדים ולכל הריחות, אולי פעם זה גם ייגמר. חשבתי ולא האמנתי ממה שאני חושב. חשבתי שאני אפגוש פעם את המשפחה שלי, את ההורים שלי. ידעתי שזה לא יהיה. אבל המשכתי ככה לחשוב. קשה לי לענות, שוב, כילד בגיל 4.5, 5, מה יהיה אחרת? מה שקיוויתי, שאנחנו לא נהיה בתוך המקלט הזה, בתוך הסירחון הזה, ואולי אני אפגוש עם ארצה השם את האבא שלי שחוזר, ואולי הסבא שיחזור ממחנה עבודה, ופתאום החיים שלנו קצת יתחילו לחזור למה שהיה קודם. קיוויתי לחיים טובים יותר מה שהיה לי בתוך זה. השאיפה לחופש. השאיפה לחופש. השאיפה לטבע, אלה היו מחשבות ושאיפות גם בתקופת הגטו וגם בתקופת הכלא הזה שהיה במסתור. והרצנו כמובן את הצבא האדום, את הצבא הרוסי, ששחרר אותנו וניצח את הנאצים. כך שאולי התגנבה במוחי המחשבה שאולי אני רוצה להיות חייל רוסי ולהילחם בנאצים. כדי לנצח אותם ושלא ירגו יותר את היהודים. תוכל לתאר את מערכת היחסים בינך לבין המחביאים ובינך ובין המוסתרים האחרים? לא היה יחסי חברות ביניהם. לא, אני לא זוכר משם אף אחד. שוחחנו בינינו רק בדברים הפרקטיים, היחידים שהיה צריך. זה שפגשת אותו וישנת מתחת לגשר יחד איתו, לא שינה אתה לבד. אנחנו קיבלנו רמז מדודתי שכדאי שנמצוא חן בעיני המחביאים שהרביעו אותנו תמורת כסף. כך שזה לא היה מתוך באמת אהבת יהודים גדולה. ולכן אנחנו הילדים הצטלבנו יחד עם הילדים של הליטאים. אבל זה בכלל ובכלל לא השפיע עלינו. זו הייתה הצגה שאנחנו היינו מוכנים לעשות את זה, תמורת באמת ההישארות בחיים בשליטת המחביאים שלנו. היה עוד שני ילדים שישבו לידינו ממשפחה אחרת, והיינו משוחחים. אבל עם המבוגרים לא היה לי בכל אופן לא היה שום קשר, כי אנשים לא רצו ליצור קשר של חברות או משהו, זה כל אחד בדיכאון שלו, במחשבה שלו, לדאוג למשפחה הקרובה שיש. מה שכן עוד היה זכור, ברגע שהיינו שמה והפציצו, הגרמנים הפציצו את הבית, אז כל שלוש קומות העליונות הם נהרסו. אז למטה אנחנו היינו, והפחד הלך, ואז עוד ילד אחד ואני ובאמא התחבקנו ככה מטוב שאת שומעת את הרעד ואת המפחיד. תוכלי לתאר רגעי חסד קטנים במסתור. בעקבות זה שהליטאי איים כמה פעמים שהוא יוציא אותנו מהמרבור וישלח אותנו ליער. משלוח ליער מבחינתנו היה שווי ערך למוות. וכמה פעמים דודתי הצליחה לשכנע אותו, כנראה בתוספת של כמה זהובים, כדי שהוא לא יוציא אותנו מהמחבור. ואלה היו מבחינתנו, היו כאילו רגעי הצלה, רגעי חסד. מעבר לזה, אותה שעה
שאנחנו יכולנו לזחול החוצה מהמרבור, לעמוד זקופים, להיות קצת חופשיים, לנשום אוויר חופשי. הן היו רגעי הצלה ומבחינתי רגעי חסד שהיו בתוך המרבור. אני לא אוהב לספר את זה, אבל אני אספר את זה. התיישבתי על ספסל, מעקה כזה ארוך, ואני רואה מצד שמאל שלי מגיעה איזה גברת יפה, נחמדה, והיא אומרת לי, שלום, אני בוגוטה אילונה. ואני אומר לה בנימוס רב, אני דודיק יוזף. בניגוד לתפיסת עולם, בניגוד למה שעשיתי 9 חודשים, 8 חודשים, אני הולך איתה. והולך איתה בכיף. יורדים מדרגות, עולים מדרגות, נפתח את הדלת, ואנחנו נכנסים לחדר גדול מאוד, ובמבט מהיר ראיתי שהרבה ילדים ככה בגיל שלי מסתובבים שם. היא משיבה אותי, אוי, זה היה רגע מיוחד במינו. והיא חוזרת כעבור דקה, היא מביאה צלחת גדולה של מרק. אני אומר לכם, אני יכול להריח את המרק הזה עכשיו. אני אוכל כף אחרי כף, ואני מרגיש שהגוף שלי מזדקף. היא ניגשת אליי, שמה את היד שלה על הכתף שלי, ואומרת לי, אני מצטט, אני בוגוטה אילונה כמו שאתה דודק יוזף. והיא אומרת לי, שמי ברטה, ברטה דוידוביץ', ואני מפקדת במחתרת היהודית בבודפסט, ואני יהודיה. דבר יחידי שאני זוכרת זה שפעם אחת נפגשתי עם אמא שלי באיזה גן, בגן ציבורי, ושמה היא סיפרה לי שאבא שלי נהרג, והיא קרא לפניי גם איזשהו מכתב שהוא שלח מהגטו, המכתב האחרון, אבל אחרי שהיא קרא לי אותו, היא פשוט השמידה אותו, כי היה מאוד מסוכן להחזיק מנייר כזה. ואז אמא הביאה לי איזו עוגה, מין עוגת נפוליון כזאת עם המון קרם, ואני ניסיתי לאכול את זה, אבל לא יכולתי לאכול. אני ממש ירקתי אותה, לא יכולתי לאכול אותה, אני לא יודעת למה. זהו, זה מה שאני זוכרת, זה היה המקרה מאוד, מאוד מרגש. כעבור כמה ימים היא שוב מגיעה וקורה דבר שהשפיע עליי על כל החיים. היא אומרת לי, מאיר, אני רוצה שתהיה בן שלי, ואני אהיה אימא שלך, ואימא שלי עד היום הזה.